אוקיי, תקשיבו, זה אלם אבל אלם. הראייה של ראש אומרים זה, מה זה חכמה? שימו לב, עכשיו, לי שיש כלב, או כלבה, מה זה משנה? והם שכחו להביא מהבית שלהם שקית, בשביל לסוף את הקקי, אוקיי? תסתכלו מה יש כאן. טוב, אז זה שקית לכל מיני בעלי חיים. אתם לוקחים ימנים כל פעם שנגמר שקיות. נגיד, אני אקח כאן יצרה בשביל הכאב שיש, אני עוד מעט אלחם אותו. זה. וכאילו, אפילו יש לי את התמונה, זה כזה חמוד, זה כאן, נו כבר. הנה, כאילו, זה מה זה חמוד, זה. הנה, אימא'לה, זה מה זה חמוד, זה שווה בטירוף, כאילו, באמת. מי שכאילו גם כאילו מפרגן לעירייה, שכתוב בתגובות כל הכבוד, לא חייב, מומלץ. אז כן ביוש.